בעזרת השם יתברך, נראה מענייני הפרשה. יש כמה עניינים שראוי להזכיר ולדבר עליהם. עם כל זה שכבר הזכרנו, טוב לחזור על הדברים. וירא אליו השם באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. מה פירוש המילה היום, כחום היום? מה פירוש המילה, פשט המילה הזו? היום בלשון תורה בהרבה מקומות הכוונה שמש. שמש, עד שיפוח היום. אומרים את זה כל ערב שבת, וקוראים את זה כמו עדרי הרבה בליל שבועות. מה זה יפוח היום? אומר רש"י שם שהתפשט חום השמש. יום זה שמש. אז אברהם אבינו ישב בפתח האוהל כחום היום. אומר רש"י פה אצלנו, הוציא הקדוש ברוך הוא חמה מנרתיקה. הלשון הזה, להוציא חמה מנרתיקה, זה מתאר לנו את הגיהינום. כך אומרת הגמרא במסכת עבודה זרה. אין גיהינום לעתיד לבוא, אמר ריש לקיש, אלא הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מנרתיקה, ובזה חלילה נענשים מי שצריך להיענש. אז מציאות כזו של חום נורא, אדיר, והוא יושב פתח האוהל, אברהם אבינו. ולמה הקדוש ברוך הוא הוציא חמה מנרתיקה? אומר רש"י, שלא להטריחו באורחים. הרי דיברנו על זה המון פעמים. אברהם אבינו מידתו חסד. חסד לאברהם. כל הפרשה שלנו עוסקת בנושא הזה. ונרחיב את הדברים לכמן. חסד. מי שבאמת גומל חסדים טובים לא יכול למנוע את עצמו מהדבר הזה. זה מוטבע בו, מושרש בו, והוא מוכרח לעשות חסד. ועל זה הפסוק אומר שמה מבקשים מאיתנו מהשמיים? אהבת חסד. פירוש, לא רק עשיית חסד, שאדם עוזר לזולת בכל האופנים, אלא שיהיה אוהב את זה ורוצה וחושק בדבר. אהבת חסד. יש אחד עושה חסד, בקש ממנו עזרה, יעשה. אבל אין לו את האהבה לדבר. אברהם אבינו, יום שלישי למילתו, שאז מתעצמים הכאבים ביותר, כמו שאומרת הגמרא, יושב ומחכה לאורחים. מה נשתנה היום הזה מכל הימים שלא באים אליי אורחים? וצריכים לדעת מי היו האורחים באותו זמן, כן? יגידו לאחד שיבואו אצלך שלושה ישמעאלים המשתחווים לאבק שברגליהם, בר מינן, טפו טפו טפו, מה אתה רוצה שאלה יבואו אליי? אם יבואו אנשים נכבדים, חשובים, רבנים, צדיקים, נו, בשמחה. אבל שיבואו כאלה, אני לא מבין בכלל מה זה משתחווה לעבודה זרה זו, שמשתחווה לאבק שברגליו, לא מבין איזה עבודה זרה זו בכלל. כל פנים, יושב אברהם אבינו כחום היום, חמה יוצאה מנרתיקה, והסיבה, אומר רש"י, כיוון שלא רצה הקדוש ברוך הוא להטריחו לאברהם אבינו באורחים, הרי הוא חולה, יום שלישי למילתו. ולפי שראה הקדוש ברוך הוא שהוא מצטער שאין אורחים באים, הביא מלאכים עליו בדמות אנשים. רואה הקדוש ברוך הוא שאברהם אוהבו, אחד היה אברהם, אברהם אוהבי, יושב ומצטער וסובל, מפריע לו, מכאיב לו, מצער אותו. איפה האורחים? איפה האורחים? כל ימיי אני גומל חסדים טובים לעמו ישראל לכולם. ועכשיו, איפה האורחים? עד כדי כך, כזה צער גדול. טוב, נשלח לו אורחים. מי היו אורחים? שלושה מלאכים. רפאל, מיכאל, גבריאל, כמו שדרשו רבותינו. כל אחד עם התפקיד שלו, מה שמביא רש"י לקמן, אחד לבשר את שרה, אחד להפוך את סדום, זה גבריאל, ואחד לרפות את אברהם, כי אין מלאך עושה שתי שליחויות, מלאך זה שליח, והשליח עושה שליחות אחת. כל פנים, שלח לו שלושה מלאכים.
המשגיח זצ"ל, האור יחזקאל, רבנו הגדול, שואל שאלה נכונה. הרי מה אומר רש"י? רש"י אומר, למה שלח לו השם יתברך לאברהם אבינו אורחים את המלאכים הללו? כיוון שראה הקדוש ברוך הוא שאברהם מצטער. איך זה, היום הזה ילך שאין לי מצוות חסד? איך ייתכן? באמת, מערך הוא כותב בשערי קדושה, שאדם צריך תמיד להתעונן ולומר, אוי, אם עבר היום הזה עליי בלא תורה, בלא חסד. שלא יהיה מציאות כזו, שיום אחד בחייו לא יקיים מצוות חסד, עסק התורה, אוי, כך מביא מערך הוא זצה בשערי קדושה. אז ראה הקדוש ברוך הוא שאברהם מצטער שלא בא עם אורחים, אז הוא שלח מלאכים. שואל רבנו המשגיח זצ"ל, טוב, אברהם אבינו מחכה לאורחים, שישלח לו כמה אנשים. שלוש אנשים, בסדר, ישלח לו שלוש אנשים, שלושה אנשים יבואו אליו. למה צריך להוריד מלאכים מן השמיים? את מיכאל, את רפאל, את גבריאל? כי חסר אנשים? כל יום היו באים אנשים, יבואו גם היום אנשים, בני אדם. לא, שלח לו שלושה מלאכים. אומר המשגיח פשוט, אי אפשר היה לבני אדם, בני אנשים, בני אדם, בני תמותה, לבוא בחום הזה. היו מתאדים ואינם. אתה מבין איזה חום זה היה? לכן היו נזקקים לשלוח דווקא מלאכים מן השמיים. אני לא שמעתי מימיי שמלאך קיבל מכת שמש. זה לא שמעתי. אתה מבין? אז הוא, אפילו בחום הלוהט הזה, שהוציא חמה מן הרתיקה, הוא יכול להגיע לאברהם אבינו. אבל אנשים רגילים, ילכו בשמש הזה, לא נראה אותם, יהיה בשר שנטל למין העין, חום, ימצא בחום הזה. כך אומר הרב, אז תבין מה היה המצב, איזה חום, והנה הם מגיעים אליו. וישא עיניו, אברהם נושא את עיניו, וירא והנה שלושה אנשים ניצבים עליו, ואז וירוץ לקראתם מפתח האוהל וישתחו ארצה. וכאן מתחילה התורה לבאר ולפרט את מעשה החסד הנפלא של אברהם אבינו. רבנו החפץ חיים זצ"ל בספר אהבת חסד מעריך בכמה פרקים להוציא לקח, ללמד אותנו איך מקיימים מצוות חסד, איך מקיימים מצוות הכנסת אורחים, שהיום כמעט בזמננו המצווה הזו בטלה מן העולם. מי זוכה לעשות הכנסת אורחים, שיבוא אצלו אורחים בכלל? זה לא רק החברים והידידים שנותן להם כוס קפה וחתיכת עוגה, אתה מבין? שיבוא באמת אחד נזקק, שאין לו מה לאכול, אין לו מה לשתות, ולטפל בו כבן יחיד, לתת לו הכל מכל כל. מי שפותח ספר אהבת חסד ויראה איך רבנו החפץ חיים מכל מילה ומילה כמעט מוציא מפה הוראה, לימוד, איך אברהם אבינו היה גומל חסדים, הפלא ופלא, פלא פלאות. לא בחינם אמרו בגמרא במסכת מציאה של מדף ו' כמדומני, שמה שעשה אברהם בעצמו, הקדוש ברוך הוא השתבח שמו כביכול עשה בעצמו לישראל. כמו שהוריד להם מן, שעשה להם עננים, הכל היה בזכות אברהם שהוא עשה חסד עם אנשים שלא צריכים חסד. הרי המלאכים, מה הם צריכים לאכול? היו נדמה כי אוכלים, הם לא צריכים את זה, מלאך לא אוכל. אבל כיוון שהיה צער לאברהם אבינו שלא באו, אז שלח לו את המלאכים, רץ אליהם, וישתחו ארצה. אברהם אבינו משתחווה אליהם. מה אומר להם? אם נא מצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדיך. הגדול שבהם אמר, יוקח נא מעט מים, ורחצו רגליכם, וישענו תחת העץ, ויקחה פת לחם, וסעדו לבכם, אחר תעבורו. רגע, מי צריך להשתחוות למי? בעל הבית המארח, שמזמין את האורחים, הוא צריך להשתחוות לאורחים, ואומר, תעשו איתי חסד, אם מצאתי חן בעיניך, אז אתם תבואו אליי. עולם הפוך כחזינה, פה הכל הפוך. הם צריכים לבוא אליו בכפיפת קומה ובהשתחווה, תעשי איתנו חסד, אנחנו עייפים, אנחנו רעבים, אנחנו צמאים, תדאג לנו. פה הכל הפוך. הוא רץ אליהם ואומר, מצאתי חן בעיניך, כחום היום, יום שלישי למילתו, ואמרנו, שאומר במדרש תנחומה, והיה הדם מנטף מהברית, עדיין לא החלים, תגיד שנהיה בריא, זקן, קרוב לגיל 100, בחום הנורא הזה, רץ לקראתם, ואומר להם, תעשו עמי חסד, תעשו עמי טובה, תבואו, תאכלו אצלי, נתן לכם מעט מים, רחצו רגליכם, שענו תחת העץ, תנוחו בינתיים, כן, מעט מים, פת לחם, כן, נביא לכם פרוסה. כך אברהם עשה, תקרמש בהמשך כתוב. וימהר אברהם, הכל במהירות,
כי, כמו שאומר מסעת שערים, פעולתם של צדיקים במהירות. מהירות זה לא פזיזות, מהירות זה שיקול הדעת. לא צריך להיות פזיז, צריך להיות זריז. זריז, אחרי שיש החלטה נכונה, בריאה, אז עושה את הפעולה. פזיזות זה שעושה את זה בלי דעת, בלי התיישבות, בלי לחשוב טוב טוב אם לעשות או לא לעשות. הכל בזריזות. וימהר אברהם האוהלה אל שרה, ויאמר מהרי, שלוש שעים קמח סולת, לושי ועשר עוגות. טוב, מה קרה? שאלה אותו, מה זה? אל תשכח ששרה גם כן היא הייתה זקנה, אם אברהם היה בן 100, אז היא הייתה בת 90. ואומר לה, מהרי, מי בא? אליהו הנביא? מלך המשיח? מי בא? באו שלושה ישמעאלים. שלושה ישמעאלים. שלהם צריך את כל התורך הזה? שלא נבוא לידי ניסיון. אם היה בא אחד כזה אלינו, היינו נותנים לו את הלחם שלפני שבועיים, תוכל, יהיה לך לבריאות, אתה מבין? מהרי, מהר, מהר, מהר. שלוש שעים קמח, סולת לושי ועשיר עוגות. רגע, שלוש שעים קמח, אתה יודע כמה זה יוצא בקילו? המון. מה, הם אוכלים מאפייה? אדם אוכל, לכמה יכול לאכול? פרוסה, שתיים, שלוש. שלוש שעים קמח, גם סולת, לושי ועשיר עוגות. רגע, עשר לאברהם אבינו משרתים בבית? היה לו מלא משרתים. אז היא צריכה, הזקנה ושרה ממנו, לטרוח בכבודה ועצמה, מהר ליפות את הלחם, חם, טרי, בשביל האפנדים האלה, הישמעאלים שבאו? כן, הכנסת אורחים, יפה, חסד. ואל הבקר רץ אברהם, הכל בריצה, הכל, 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 מהר, מהר, מהר. ויקח בן בקר רך וטוב, ויתן אל הנער, גם זה חשבון, כמו שאומר רש"י, לחנכו במצוות. להרגיל את האדם מקטנותו, שיהיה רגיל במצוות. אברהם לא מסיח דעת מזה. התפקיד של האדם, ללמוד תורה, ללמד תורה, לחנך את הבנים לתורה. חנך אותם למצוות, אז מיד ויתן על הנער, אומר מהר, לחנכו במצוות. וימהר לעשות אותו, מהר. דרשו רבותינו, בן בקר רך וטוב, שלוש פרים. שלוש פרים. רגע, אתה אמרת, קח פת לחם, אביא לכם כוס מים, מה עכשיו, שלוש פרים? מה זה פה? בגדוד? גדוד צריך לאכול שלוש פרים. אבל באו סך הכל שלושה אנשים, ואם היה שוחט פר אחד, אתה חושב שיכלו לגמור את הפר הזה? הוא מביא להם פר שלם, צולה אותו ומביא אותם, פדלו, תאכלו, יש לכם פה פר, כמה קילו בשר יש בפר, אתה יודע? כמה זמן צריך לאכול את זה? זה צריך שבוע, שבועיים, שלוש עד שיגמור אותו. שלוש פרים הוא שחט להם, ולמה? אמרו רבותינו לתת להם מאכל כמו שדרך מלכים אוכלים. מה? לשלוש לשונות בחרדל. שומע? לקחת את הלשון של הפר, ולצלוט אותו, ולשים אותו עם חרדל, ולהביא אותו כמו, כמו שהמלכים אוכלים. מרדיקו לאלמה, ואם היה צולל לו ירך אחת נגיד, אתה מבין? ירך של פר, כמה זה שוקל? צריך לאכול איזה מעדר עד שיגמר, אתה מבין? פר! תראה מה זה, לך תראה, פעם היה בשוק פה, היינו רואים איך היו תולים את הירחיים של הפרים. אז מי יכול לאכול את זה? כמה אדם יכול לאכול בשר? לא, באו לאורחים. צריך לתת לו את הטוב מן הכל, כדרך שמלכים אוכלים. שלוש לשונות בחרדל. למה? אולי הם רעבים, צריך לטפל בהם. צריך לדאוג להם. הרי מקודם אמרת פת לחם, עכשיו אתה מביא להם מאפייה, עכשיו אתה מביא להם בשר. חכה, עוד לא גמרנו. ביקח, חמאה וחלב, ובן הבקר אשר עשה, ויתן לפניהם. והוא עומד עליהם תחת העץ ויוכלו, פלא פלאות. הוא נהיה כביכול מלצר. מה צריך? פלפל, מלח, כפית, מזלג, אני אביא לך. בון עולמים, שאם יקום ויקח מעצמו, מה רע בזה? לא. הכנסת אורחים, חסד עושים על הצד היותר טוב. להתאמץ ולהשתדל ולעשות על הצד היותר טוב. חיים פלאג'י זצ"ל, בספר שלו, בספר כפחים, יש סימן שלם. הוא כותב איך לקיים מצוות הכנסת אורחים. יש אחד שיכול באמת לעשות באמת סעודה מצוינת וטעימה ולהאכיל את האורח כמו שצריך, אבל כל הזמן יושב לידו ומסתכל עליו ככה, אתה מבין? אז זה אומרת הגמרא, הרביץ לארי מבחוץ מהו. יש כזו גמרא, מה פירוש? אדם לוקח את הפרה ונותן לה לדוש את התבואה, אבל מבחוץ הוא מעמיד אריה. אז היא יכולה לאכול באותו זמן, כל הזמן מסתכלת עליו, רועדת מפחד, איך תאכל? יושב, מסתכל עליהם, כאילו, תעוף מפה אצלהם, הוא עושה לו, יכול להם, ימית אותו במראה עיניו. איזה זה?
אתה מבין? אתה מביא אוכל, תדאג לכל, ותעשה שהכל יהיה לצד יותר טוב, ולא לשבת שם כמו שומר ושוטר, וסופר כמה לגימות וכמה מה שאתה מהמרק או לא. איזה הכנסת אורחים זו? צריך עם חסד ואהבה וחיבה יתרה, בפרט אם בא אחד שמת מת רעב, באמת צמא, אז לדאוג לו כמו שצריך. כל פנים, חסד לאברהם. חסד לאברהם. נו, מה זוכים מזה? ויאמרו אליו, היה שרה אשתך. ויאמר, הנה באוהל. ויאמר המלאך, שוב אשוב אליך כעת חיה. והנה, ואין לשרה אשתך, ושרה שומעת פתח אוהל והוא אחריו. והפסוק מעיד, ואברהם ושרה זקנים באים בימים, חדל להיות לשרה אורח כנשים. דרשו רבותינו במדרש תנחומה, מכאן שגודל המצווה הזו של הכנסת אורחים קורע את כל הרקיעים, בוקע את השמיים. לכאורה הפסוק מעיד ששרה, אברהם ושרה זקנים באים בימים, מה שייך שיולידו עוד, זקן בן 100, היא בת 90, חדל לשרה וכו', אלא כשיש את המצווה הזו של הכנסת אורחים, זה סגולה נפלאה להביא ילדים לעולם. כך אומר המדרש, מדרש תנחומה פה בפרשה. לכן נסמכים הדברים האלה זה לזה. אחרי החסד הנפלא, שדיברנו כממש על קצה המזלג, כטיפה מן הים, חסד לאברהם, אומר לך, שוב אשוב אליך כעת, כעת חיה, והנה בן עשרה אשתך. למה נסמכו הדברים האלה? כיוון שגודל רוממות המצווה הזו של הכנסת אורחים, שגדולה הכנסת אורחים, כמו שאומרת הגמרא בשבת, מקבל פני שכינה, יותר מקבלת פני שכינה וכו', אז מביא גם כן לאדם ברכה, ישועה, ואפילו נפקד בזרע הקודש של קיימא. אלה פלאות, מה כוח המצווה הזו, מה הכוח של חסד, כשאדם עושה באמת חסד בתוך אהבת חסד. אז זה ההצלה וזה ההגנה וזה מה שאנחנו צריכים. וכך אומרת הגמרא ברכות בדף ה', בחסד ואמת יכופר עוון. כשאדם רוצה כפרה לעוונותיו, ומה יכפר לו? חסד. חסד לאברהם. כשאדם באמת אוהב חסד, וצריך ללמוד את הסוגיה הזו, זה לא סתם, אלא אני מציע לכולנו לקחת את הספר הזה, אהבת חסד של רבנו החפץ חיים, כל כולו בנוי על המצווה הזו של חסד מות חסדים. מראה מדברי רבותינו בתורה, בנביאים, בדברי רבותינו, במדרשים, בגמרות, מה גודל רוממות המצווה הזו ומה ההגנה שיש במצווה הזו. הגנה למה? הגנה למה? מביא את הגמרא במסכת סנהדרין. שאלו תלמידי רבי אליעזר הגדול, מה יעשה אדם וינצל מחבלי משיח? מחבלי משיח זה הזמן שלנו. המירוק הסופי, לפני ביאת הגואל. הם צפו ברוח קודשם וראו איך יראה הדור האחרון ומה יהיה בדור הזה שמשמור ויציל את עמו ישראל מכל דבר רע. אמר להם, אתם רוצים עצה? נתן לכם עצה. יעסוק בתורה בגמילות חסדים. אין לנו הגנה, רק זה. והביאו בשם בעל הרוקח רמז נפלא. תורה בגימטריה, גמילות חסדים. כי גם תורה זה חסד. תורת חסד הלשונה. תורה בגימטריה גמילות חסדים. אם אנחנו רוצים לנצל מחבלי משיח, ומה זה חבלי משיח? חבלי משיח זה כמו חבלי יולדה. האישה כשהיא מעוברת, כשמגיע זמן הלידה, ואז באים הצירים, הכאבים נוראים. אנחנו לא נוכל להבין מה זה הכאבים האלה של צירי לידה, נורא נוראות. די לנו בעדות התנא האלוקי רבי שמעון בר יוחאי, שאומר למה יש קורבן יולדת. יולדת צריכה להביא קורבן. טוב, מה? עשתה עוון? עשתה עוון? הביאה בן, הביאה בת לעולם, עשתה פורבו, אז צריכה להביא קורבן? על מה קורבן? אלא, אומרת הגמרא מסכת נידה, שבאים הצירים חבלי לידה לאישה, מרוב הצער והייסורים, נשבעת בתוכה יותר, אני לא אביא ילדים לעולם. לא יכולה, סבל נורא, כאבים נוראים. אז נשבעת בתוך תוכה שהיא כבר לא תביא יותר בנים לעולם. עד הלידה. ברגע שהתינוק יצא לאוויר העולם, אומרת עוד 10 ילדים אני אביא, אתה מבין? אבל בשעת הצירים, בשעה שזה תוקף אותה, חבלי לידה, נורא נוראות. אומר, זה נקרא חבלי משיח.
למה רבותינו נקטו לשון כזה, חבלי משיח? בבחינה של חבלי יולדה, אז הצער והייסורים נוראים, כמו ערב הגאולה ממש, שאז כשבא בן דוד, בא משיח צדקנו ואמרה בימינו אמן, נגמר, נגמר. ואת הקודשא בריך הוא ושחט לי את שערה, אין את שערה, אין אומות העולם, נגמר הכל, אין יותר ייסורים. אבל אז ברגעים האלה, שלפני הלידה, שהצירים וחבלי לידה תוקפים את האישה נורא, ושאלו אותו רבי, מה נעשה? הם ראו וידעו מה יהיה. אמר להם, אין שום רפואה, אין שום סגולה, אין שום עצה. יעסוק בתורה וגמות חסדים. שיהיה אדם לומד תורה, ויהיה אדם גומל חסדים, בכל המובנים. אם חסד בממונו, שיהיה נותן עוזר בהלוואה וכיוצא בזה, ואם קשה לו לנהל גמח, אומר רבנו החפץ חיים, יפקיד בגמח. ברוך השם, יש הרבה גמחים טובים, נאמנים, אדם יכול לשים שם את הכסף שלו. לא צריך שישים שם 100 מיליון דולר, אם יש לו, הלוואי שיהיה לכולם, בסדר, אני לא מתנגד, אבל אפילו איזה סכום, ישים 1,000 דולר, ישים 500 דולר, זה עוזר. ואומר רבנו החפץ חיים חידוש פלא, אפילו שהסכום הזה לא תגיד מיליונים מיליונים, אבל כיוון שהוא עוזר בהלוואות שנותנים, נזקף לו המצווה כאילו הכל שלו, שומע? לא יגידו, תראה, נתן 1/50, אבל סוף סוף הכסף שלו גם כן, משתתף פה, אז יש לו מצווה שלמה, כך הוא מביא החפץ חיים בגמרא בשבת, פלאות. וטוב שישים את זה שם ולא ישמור את זה, כמו שפעם סיפרתי, סיפר לי בעל גמח בירושלים, סיפרתי את זה פה. שבא אצלו יהודי ואמר, יש לי כסף ואני רוצה לדעת אם אתה נאמן ותראה לי שהכל בסדר. אומר לו, אני אראה לך, רב, באמת הכל בסדר גמור. אמר, אני אביא לך. הביא לו שק מלא דולרים, היה מונח אצלו באיזה בונקר, באיזה בוידם, אני לא יודע איפה, והביא לו, אומר, הנה, הבאתי לך 20 שנה מונח לי ככה, תיקח את זה, תשים בגמח שלך ויהיה לו מצווה. אפילו בשעה שישן זה עושה מצוות. שמעת דבר כזה? אדם ישן והמצוות שלו נעשות ונעשות ונעשות, אשרי מה שחלקו. טוב, צריכים לספור כמה יש שם. וגם עשו חסד עם בעל הממון הזה. למה? אומר, לא היה לי יום אחד מנוחת נפש. הייתי הולך לחתונה, כל הזמן אני חושב, מי שיגנוב לי את השק הזה לא יגנוב את השק הזה. אפילו בשמחות הייתי כולי יושב ודואג. עכשיו, ברוך השם, ברוך שפטרנו מצערו של זה, די, כבר יש לי מנוחת נפש. ספרו, אומר, הכל היה שחור, הכל מלא עפר, הכל מלא אבק, והידיים שלנו נהיו שחורות כשספרנו את זה, עד שלחשנו אחד לשני, זה כסף שחור, אתה מבין? אז אל תשים שם בשקית או בשק או בלמעלה, תשים בגמח, אשריך ואשרי חלקך. זה בממון, אבל לא רק בממון, יש בגוף, יש בדיבור. סיפרנו פה בשבת ברחבה, מה רבנו ינא אומר, אין קץ לשכר שאדם יכול לעשות בלשונו לנפשו איזה חסדים. אדם מדבר עם השני, שומע אותו. שומע אותו, בא אחד, לפעמים יש לו איזה מועקה, יש לו איזה צער. רוצה להשתפר, רוצה לדבר, אומר לו, בוא תשמע כך וכך. רגע, קודם כל תשמע אותי. טוב, באתי לשמיע לך, לא באתי לשמוע ממך. אבל, הנה חסד בדיבור. במראה פנים, שמראה לו פנים שוחקות, פנים אוהבות, בידידות, בחיוך. הדברים האלה בונים את האדם. חסד לאברהם מביא את כל הברכה, אפילו הם להוליד. כמו שאומרת הגמרא שם, בגמרא בכתובות, ביבמות, לא היו ברי אחי להוליד. במדרש כתוב, היה טוחן ואינו פולד וכו' וכו'. לכן היא צחקה, צחקה שרה, מה אנחנו, איך נוכל להוליד? כך אומרת שם הגמרא בדף ס"ד ביבמות. עם כל זה, זה עושה שינוי בסדרי בראשית. שינוי בסדרי בראשית, אתה רואה? ילדו. וזכו. מה למדנו מפה? גודל רוממות המצווה הזו, ואנחנו תלמידים של אברהם אבינו, בנים של אברהם ותלמידים של אברהם, צריכים ללכת במסילה שהוא סלל לנו, חסד אברהם. עוד בהמשך נראה עוד כמה וכמה חסדים של אברהם, לא יאומן כי יסופר. וחדל להיות לשרה אורח כנשים ותצחק שרה בקרבה לאמור, וכך היא אמרה, חרב לאותי הייתה לי עדנה ואדוני זקן. לא שייך הדברים האלה, איך יכול להיות? איך יכול להיות? הרמב"ן כותב פה דבר נורא, רבנו הרמב"ן ורבותינו ראשינו כמלאכים. מה? הקדוש ברוך הוא אומר, ויאמר השם אל אברהם, למה זה צחקה שרה לאמור? וכך היא אמרה, אף אמנם אלד ואני זקנתי, היפלא מהשם דבר? היפלא? זה פלא אצל בורא עולם, כל יכול להשתבח שמו. למועד אשוב אליך כעת חיה ולשרה בן. למועד הזה,
תעשה סימן, אתה תראה שנה הבאה בעזרת השם יהיה לכם ילד. אומר רבנו הרמב"ן, ותצחק שרה בקרבה. אומר, השחוק היה בלב, לא היה בפה, אלא בלב. והקדוש ברוך הוא בא בטענה על שרה. למה הדבר נמנע בעיניה? למה? והיה, כך אומר רמב"ן, שתאמין ותאמר, אמן, כן יעשה השם. כשאחד מברך את השני, אומר לו ברכה, אומר לו הבטחה, תעזוב. לא, ברכו אותך, תגיד אמן, כן ירצון, הקדוש ברוך הוא יעשה. אנחנו לא יודעים מה כוח הפעולה של הדיבור, כוח הפעולה של האמונה פועל. לכן הוא אומר, למה היא צחקה? היפלא מהשם דבר? לא, אין דבר נמנע בעיני הקדוש ברוך הוא. אומר לך, שיהיה לך, אז יהיה לך. הייתה צריכה לומר, תאמין בדבר ותאמר, אמן, כן יעשה השם. ויש כאן באמת מקום עיון ולהתבונן. נדמה לי שדיברנו על זה בזמנו, אבל מצווה לחזור על זה בימים שלנו. הגאון רב צדוק הכהן מלובלין זצ"ל עומד על שאלה נכונה. שאלה שצריכים לתת את הלב ואת הדעת אליה. אומר, טוב, אברהם ושרה נפקדו, נולד יצחק, יצחק עקדה, בזכותו הגאולה, כידוע, מה שאומרת הגמרא בשבת. אבל למה היה צריך להמתין עד שיהיו נזקנים, באים בימים, הוא בגיל 100 והיא בגיל 90, מה יקולה היית, 99, מה אדם לוקח אישה, אחרי איזה זמן נולדים לו ילדים, בנים, בנות. למה עד גיל 100? למה כל כך הרבה זמן? ועוד שיש לנו כלל גדול. לא עביד קודשא בריך הוא ניסה למגנינה. פירוש. מה זה נס? נס, אומר הרמב"ן, זה שידוד מערכת הטבע. פירוש. כשהקדוש ברוך הוא ברא את עולמו, השתבח שמו, קבע כללים בבריאה. כגון שמש זורחת במזרח, שוקעת במערב. מים בים זורמים. בא הנס, משבר, מפקיע את כללי הבריאה. פתאום המים עומדים בים סוף והמים להם חומה 300 מיל. בא יהושע ומעמיד את השמש. שמש בגבעון דום, ירח בעמק איילון. זה נס שמשבר, משדד את כללי הבריאה שברא הקדוש ברוך הוא. זה נס גלוי. ואומר הרמב"ן בסוף פרשת בשלח, ואין לאדם חלק בתורת משה אם לא יאמין שכל מעשינו ומקרנו ניסים, אבל בגדר נס נסתר. מה שאנחנו קוראים טבע, אין טבע. יש נס, רק כמו שאמרנו, יש נס גלוי, קראת ים סוף, שמש בירה ועומדת בגבעון. זה נס שכל אחד רואה בעיניים, איך כללי הטבע פה נשברים. הם לא נוהגים כללי הטבע. פתאום שמש תעמוד, 26 שעות, 36 שעות, כמו שאומרת הגמרא, המדרש, זה נס גמור. אבל כל מה שאדם חושב, שככה סדרו של עולם, אני אוכל, אני שותה, אני ישן, אני מתעטש, אני זה, זה ככה קדוש ברוך הוא, זה טבע. לא. כל מעשינו, כל מקרנו, הכל נס, רק זה נס נסתר. שאנחנו לא רואים בזה של הפקעה ממערכת הטבע. זה כאילו ככה סדרו של עולם. כל הפעולות, כולם, כל מה שאדם עושה, מזיז את היד ככה או ככה, כולו נס. ואם אדם לא מאמין שכל מעשינו וכל מקרנו, כמו שאומר הרמב"ן, ניסים נסתרים, חלילה חלילה, איזה לשון קשה הוא כותב, אין לו חלק בתורת משה, מביא לרעיון. כל פנים, אומר המדרש, והביאו מהזוהר, לא עביד קודשא בריך הוא ניסה למגנינה. הקדוש ברוך הוא לא יעשה סתם ניסים לשבר את כללי הטבע. אלא אם כן, יש איזו סיבה מיוחדת, כמו בקריעת ים סוף, שיראה את כוחו הגדול ויזוז נפלאותיו והעניש את המצרים. אבל סתם ככה, כבוד הרב, ריבונו של עולם, תעשה לי נס, קריעת ים סוף, תעשה לי נס שירד לי מן השמיים אבנים טובות. אין דברים כאלה, זה לא הולך כך. לא עושים ניסים בחינם. כל מה שאפשר שיהיה יותר במסגרת הכללים שהקדוש ברוך הוא קבע בעולמו, עושים. אבל להפקיע ולשבר את ניסים, את הזה, אין דברים כאלה. אלא אם כן לצורך גדול כמו שהסברנו. אז שואל הרב, אם כך, מדוע ולמה ומה הייתה מה היו צריכים אברהם אבינו
ושרה אימנו להוליד באותם זקנים באים בימים וגם לא יכולים, כלי הולדה לא פועלים וכולי, מה יקולי היי? למה צריך את זה? אדם נושא אישה ואחרי איזה זמן מביא בנים ובנות לעולם, כך הוא שואל. אלא דווקא אצל אברהם ושרה שהם האבות של כל תולדות בית ישראל, כולנו יצאנו מאברהם ומשרה. אומר הרב, בא ללמד אותנו סוד ויסוד גדול. אין ליהודי להתייאש משום דבר. שאדם לא ירים ידיים ואומר די, אבוד העסק. אבד סברי, בטל סיכויי, אני מיואש, אין דבר כזה. בא הקדוש ברוך הוא להראות, ללמד, לחנך, להדריך את כולנו. אין ליהודי להתייאש משום דבר. בין בענייני הגוף, כמו שאמרו בגמרא מסכת ברכות, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, לא יימנע מן הרחמים. לכאורה, זה כבר אבוד, חלילה חלילה. הניחו חרב חדה על הצוואר של האדם. מה נשאר עוד? מה נשאר עוד? עוד מכה וכבר החרב פועלת הפעולה שלה והוא הלך לעולמו. לא ימנע עצמו מן הרחמים. תפלל. רחמה, תפילה. תפלל, תבקש. הבאנו פה את הירושלמי, כמדומני על המלך יואש, או יושפט, אינני זוכר, ירושלמי ברכות, אומר שהיה לו מלחמה קשה, ורדפו את האויבים, ואז הוא צעק אל הבורא יתברך, והקדוש ברוך הוא הסיט אותם מעליו. אומר הירושלמי, באיזה מצב היה המלך, מלך יהודה, באיזה מצב היה? מלמד שלא היה, לא היה חסר, אלא התזת הראש. פירוש, האויבים הקיפו אותו וכבר הרימו את החרב ורק צריכים להנחית אותה, התזת הראש. נו, עוד שנייה, מה כמה זמן זה להוריד את החרב? להנחית את החרב. ואז צעק אל בורא עולם והסיטו, הקדוש ברוך הוא הזיז את כולם, הציל אותו. טוב, לכאורה המצב אבוד, כבר החרב מורמת ורק צריכים להנחית אותה. מה, יש להתפלל פה? לא ימנע אדם עצמו מן הרחמים, אפילו במצב כזה שלכאורה בשכל הפשוט זה, איך אומרים, זה כבר אבוד, אין תיקון ואין תקנה, נגמר הסיפור, נגמר. לא! אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, לא ימנע עצמו מן הרחמים. אתה לא יכול לדעת מה כוחה של תפילה, הנה הצעקה שלו של המלך, והנה פעלה, והיא לקחו את קלוגים, מעיפו אותה משם. זה, אומר רב צדוק, בשום דבר, בין מני הגוף. גם בענייני הנפש, אפילו נשתקע למקום שנשתקע, וחטא בדברים שכבר אדם אומר, די, מה, איך אני יכול לעשות תשובה, איך אני יכול לתקן? הדברים האלה, אין להם תיקון, אין להם תקנה, כמו שהביאו מהזוהר וכו', השתקע בעוונות חמורים, זה כבר אבוד. שאין תשובה מועלת חס ושלום, או תשובתו קשה. התשובה זה לא קל, צריך לעשות באמת תשובה עמוקה, תשובה קשה. ורואה או שרואה עצמו משתקע והולך בענייני העולם הזה. העולם הזה מפתה אותו, תופס אותו, והוא אומר, כאן, אבד סברי בטל סיכויי, אני כבר לא יכול להשתפר, אני כבר לא יכול לתקן, כבר נשקעתי עד ממתת שערי טומאה, אני אבוד. אומר הרב, לא, לא יתייאש בעצמו לומר שלא יוכל לפרוש עוד. אין לי סיכויים ואין לי תקווה, אין לי תקנה. לא! כי אין ייאוש כלל אצל האיש היהודי. בהשם יתברך יכול לעזור בכל עניין. היפלא מהשם דבר, היד השם תקצר. אנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא, אהבת עולם אהבתנו, עכשיו פעלנו ערבית. מה זה אהבת עולם? אהבה נצחית, אהבה שאין לה גבול, וכמו שהבאנו מחפץ חיים, ויותר משאדם אוהב את עצמו, השם יתברך אוהב אותו. אז מה אתה מתייאש? וכל בניין האומה הישראלית, היה אחר הייאוש הגמור, ואברהם ושרה זקנים, באים בימים, מי מילא לאברהם הניק הבנים וכו', ולא עלה על דעת אדם עוד להאמין, שעוד הזקנים האלה יביאו בן לעולם, מה פתאום, נגמר. ואפילו, הפרשה שלנו, אחר הבטחת המלאך, בא המלאך ואומר, שנה הבאה יהיה לך בן, ושרה צדקת, שרה אימנו, צדקת, מה שנושאו, מה זה הצדקות של אבותינו,
ידעה והאמינה שהשם יתברך כל יכול. ועם כל זה צחקה בקרבה שהיה רחוק אצלה להאמין. למה? כי ידעה זקנת אברהם, אמרו במדרש, אמרו בגמרא ביבמות, דף סמך דלת, שלא היה שייך שיולידו. זקן, טוחן ונופולט, ואם היה רצון השם יתברך לפוקדם בבנים, היה פוקד מקודם. למה? כי למעט בנס עדיף, ולא עביד ניסה, הקדוש ברוך הוא לא עושה ניסים, כמו שאמרנו, במקום שלא צריך. אז מה? למה פה קרה כדבר כזה, שהם זקנים, לא שייך שיולידו, ובסוף יהיה בא יצחק אבינו עליו השלום? אלא, באמת, אומר רב צדוק זצ"ל, מת השם הייתה זאת, שיהיה בניין האומה, שכלל ישראל יוצא מאברהם ומשרה, דווקא אחר ייאוש גמור, שלא האמין שום אדם. מי במדרש כתוב זלזלו באברהם, הוא אומר, זה עקר, מה יהיה, שום דבר לא יצא ממנו. פרדה עקרה, מה יש ממנו? כך לשון רבותינו במדרש. מה? לא האמין שום אדם שהזוג הזה עוד יביא בנים לעולם? זה כל האדם, בר ישראל, להאמין שאין להתייאש כלל, ולעולם השם יתברך יכול לעזור, וכי ייפלא מהשם דבר, ואין לחקור חקירות. למה עשה השם ככה? נו, אז למה? שיהיה מקודם, שיהיה בהתחלה. וכך הישועה דלעתיד לבוא, אמרה בימינו אמן, אומר בספר ישעיה, שעליו אמרה הגמרא במסכת בבא בתרא דף י"ד, ישעיה כולו נחמות, וזה נרמז בשמו ישעיה לשון ישועה, כמו שאומר מהרש"א במפרשים. מה אומר בפרק נ"ג? מי האמין לשמועתנו? מי האמין שכך יהיה? בית ישראל נרדפים, בית ישראל מפוזרים בארבע קצות הארץ, כולם עומדים עליהם, כבשה אחת בין 70 זאבים. מי האמין שיהיה בסוף גאולה שלמה, ואנחנו בבניו של הקדוש ברוך הוא, בידינו על העליונה? מי האמין? בדיוק כך. כמו הגאולה הפרטית, כך גאולת בית ישראל, שנראה די, אין, תראה, מוקפים אויבים, מוקפים שונאים, הם מאיימים, מפחידים, לכאורה, די. לא. אין לחקור בחקירות, וככה ישועה דלעתיד לבוא. ועל זה אמר שם ישעיה, הביטו אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללכם. מה יש להביט? תראה שלכאורה היה מצב חסר תקווה, אחר ייאוש גמור. והנה, מהם נבנה בניין האומה הישראלית, כמו שאומר יצחק אבינו, יצחק עקדה, בזכותו הגאולה. תביט, תעיין, תתבונן אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללכם. כי גם התחלת בניינכם היה לכאורה אחר הייאוש, ושוב מצאתי כן בדברי רבותינו במדרש תנחומה על הפסוק והשם פקד את היסוד הזה והעניין. זה אומר, אני נהניתי שכיוונתי לדברי רבותינו, ואברהם אבינו עליו השלום הוא ראש האומה, הוא לימד אותנו את הדבר הזה. פרשה שעברה, מי שזוכר מה שקראנו בשבת שעברה, מה? באו, הייתה מלחמה בין חמשת המלכים לבין ארבעת המלכים. המרפל זה נמרוד, בא עם דור לעומר, עם כולם, הלכו תפסו את לוט. למה תפסו את לוט? גרויס צדיק צריכים לתפוס את לוט, מה קרה? אלא ידעו, כך מביאו במפרשים, שאם לא תיפול בידיהם, ודאי שאברהם אבינו לא יפקיר אותו. אני אגיד, טוב, מה אתה רוצה? תפסו אותו ארבעת המלכים הגיבורים, ניצחו חמישה, מה אני יכול לעשות? מה אני יכול לעשות? נפל בידיהם, נפל בידיהם. יעשו מה שיעשו. אם חלילה ימיתו אותו, אז מה אני יכול לעשות? נגיד קדיש לרבי חנניה בן הקשיא, מה אתה רוצה? לא! הם ידעו שאברהם אבינו השתדל בכל מאמצי כוחו להציל אותו. ואז יתפסו את אברהם. נמרוד רצה לתפוס את אברהם, לא את לוט, רק לוט היה הסיבה שיתפוס את אברהם אבינו. לכן תפסו אותו, לכן הייתה מלחמה בסדום, ובאמת אברהם יצא למלחמה. עם מי? דרשו רבותינו, אנשי ביתו. כמה היו? 318. גימטריה, אליעזר. שני הזקנים האלה יצאו למערכה, כמו שידוע. תמיד אני מתפלא, שני הזקנים האלה, איזה נשק היה לאברהם אבינו, תמיד אני חוקר, מה לא לקח איתו? RPG היה לו? מה היה לו? מסתברא לי מילתא שהיה לו סכין של מילה, זה מה שהיה לו בבית.
מה יקח איתו? יוצאים, מתפקדים למלחמה, אחת, שתיים, יצאו שני הזקנים האלה וניצחו. אלא מדחה שאין אצלנו מצב של אבוד, יואש. טוב, מה אני יכול לעשות? מה, תגיד. ותפסו אותו, ארבעה מלאכים גבורים, איומים, מי יודע כמה חיילים היה להם, מי יודע איזה צבא היה להם. אז אני לבדי, אני יכול לצאת למלחמה? מה אתה רוצה ממני? לא. אברהם אבינו ראש האומה, הוא פתח דבר זה שלא להתייאש משום דבר, שהרי נשבע לוט וכבר נתייאשו כולם מלהציל. די, מה נעשה? מה נוכל לעשות? ולכן מלך סדום אמר לו בפרשה שעברה לאברהם אבינו, הרכוש קח לך. שמעת שגוי יוותר על כסף? בן נוח נרג על פחות משפרוטה. אז פה פתאום אומר, תיקח את הרכוש, כבר התייאש, כבר התייאש, אין סיכויים, מה יחזירו לי את זה, קח את זה. נתייאש בידי המלאכים, אבל אברהם אבינו יצא, עזר עצמו עם 318 ילידי ביתו, לרדוף אחר ארבעת המלאכים, ואמרו בגמרא בנדרים דף למד ב' שיח בגמטריה אליעזר. דהיינו, מה זה אליעזר? למה? כמו שכתוב בפרשה בספר שמות, אצל משה רבנו עליו השלום, אליעזר, למה הוא קרא לבן שלו אליעזר, משה רבנו עליו השלום? אלוקי בעזרי ויצילנו, ויצילנו מחרב פרעו. אמרו רבותינו, חרב פרעו הייתה על צווארו של משה, ונעשה נס ונהייתה לו כמו שיש, ונשבר החרב וניצל. הרי שהיה חרב פרעו על צווארו של משה, והשם יתברך יכול לעזור גם אחר ייאוש, שאין לנו להתייאש משום דבר. וזה גימטריה אליעזר. כמה יוצא אליעזר בגימטריה? 318. בגימטריה ייאוש עם הכולל. ייאוש גם כן יוצא 318. ללמד אותנו אליעזר, הקדוש ברוך הוא עוזר לכולם, שהשם יתברך עוזר מכל דבר שהאדם חושב להתייאש. נשמע טוב. נדמה לי שקראנו פעם את הדושנות האלה של רב צדוק הנפלאים, וזה כאן הפרשה שלנו מלמדת אותנו שאין לנו מה להתייאש כלל ועיקר, אפילו שנראה כי כבר עבד סייע, אין סיכוי, אין סיכוי, אין דבר כזה. תפילה עוזרת, צדקה עוזרת, תשובה עוזרת, אבל הקדוש ברוך הוא כל יכול. וכי לא ראינו דברים כאלה, יכול לספר סיפורים עד הבוקר הדברים האלה. חולים שהגיעו ממש עד שערי מוות, עד שערי מוות. בא הרופא ואומר, גמרנו, תכוננו, עוד יום ימיים, גמר את הסיפור. והסוף, נהיה בריא וזכה להספיד את הרופא, כמעשה שהיה, אתה מבין? מה הפשט? מה, הוא משוגע? הוא יודע, לפי הכללים, לפי הבדיקות, לפי זה, הרופא אומר, נגמר, אין מה לעשות, אין לנו מה לעשות, נגמר. אתה רואה? וכי לא ראינו דברים כאלה? תמיד יש. רק אנחנו מהשגרה לא שמים לב דברים האלה. אבל לדעת, אין אדם צריך להאמין אמונת עומד בדבר. וכשעושה את זה ומבקש מבורא עולם, מתחנן, מושיע ומציל, כל אחד יראה בחיים שלו כמה פעמים קרו דברים כאלה. זה הלימוד המוסר השכל מהפרשה. הרי הפרשיות שלנו אין לנו מצוות, אין לנו ציוויים, תעשה כך, אל תעשה כך. אז מה זה בא ללמד הספר הזה? בא ללמד אותנו אמונה, ספר בראשית, ספר האמונה, ספר המידות הטובות. הנה תראה חסד לאברהם, איזה מידות. הוא בעצמו צריך להיות זקן בן מאה, לרוץ בחום הנורא הזה, חום גיהנום. הוא מטפטף אדם והוא הולך עושה את החסד הזה והוא אומר, אתם עושים איתי חסד, תבוא אליי, תעשו איתי חסד, מצאתי חן בעיניך. מידות טובות, איך אדם יהיה באמת בעל חסדים אמיתי בגוף ובנפש. זה מוסר השכל. והנה, חסד לאברהם. נסיים, סוף הפרשה. באו המלאכים, עוזבים, מברכים אותו, כולי וכולי, ואחר כך, ויאמר השם, זעקה סדום ועמורה כי רבה, וחטאתם כי כבדה מאוד. אוי אוי אוי. רבנו הרמב"ן זצ"ל מביא את הפסוקים. שלא היה אומה במדינה אכזרית וברשעות, באכזריות, כמו סדום ועמורה. לא היה חסר להם כלום. אם אני לא טועה, במדרש אמרו שהייתה סדום כעין גן עדן. לא היה חסר כלום. אבל עשו חוק נורא. לא היה כדבר הזה מזמן בריאת העולם. אין אפילו צילומות העולם הרשעים כזה חוק. מה? מי שיעשה חסד, מי שייתן צדקה, אחד דינו להמית. ולא סתם, אותה משונה. שרפו אותו, יהרגו אותו. כמעשה של אותה נערה, כמו שכולם מכירים, שעשתה חסד עם העני,
וראו כולם איך זה, כל עני שבא לפה תוך 24 שעות איננו, ופה הוא מאריך ימים, איך זה, איך לא מת ברעב, איך לא מת בצמא. אז הביאו את כל המראים בישין, שבת וכו' וכו', תבדקו מה קרה פה, יש פה נס, איך העני הזה חי, מה קרה. אז ראו שאותה נערה, אומרים ביתו של לוט הייתה, הייתה, כשהולכת לשאוב מים, הייתה שמה בקד שלה חתכת לחם ונותנת לו. תפסו אותה על חם, לא פחות ולא יותר, מיטה משונה. ויש כמה שיטות בחז"ל, יש אומרים שמרחו אותה בדבש, שבאו הצרעות ועקצו אותה עד שחלילה נפטרה. איזה אכזריות, איזה אכזריות, תחשוב, איזה מיטה אכזרית, איזה מיטה אכזרית. זה מה שאומר הפסוק, הוא אומר, צעקתה, צעקת אותה ריבה. חוק, מי שעשה צדקה, מי שעשה חסד, אחד דינו, של משמור. ככה. זעקת סדום רבה, וחטאתם כי כבדה מאוד, ארדה נא ויראה כצעקתה, באה אליי, עשו קלה. אוי אוי אוי, נגזר דינם. מי נהיה מלאך המושיע, סנגור, אברהם אבינו. אמר דכולי עלמא. אם היו שואלים אותנו, תראה, יש עיר שמלאה פשע, מלאה רשע, מלאה אכזריות, רוצחים, גנבים וכולי וכולי, כמו שהגמרא מספרת בסנהדרין, איזה תועבות היה שם, הורגים באכזריות שפוכה, מה מגיע להם? מה מגיע להם? תחסלו אותם, יפה שעה אחת קודם. כל אחד יגיד לך כך. בא אברהם אבינו, אומר, רגע, רגע, ריבונו של עולם, מה זה? האב תספה צדיק עם רשע? אולי יש 50 צדיקים בתוך העיר? איך זה? לא תיסע למקום למען 50 הצדיקים אשר בקרבה? אולי יש צדיקים. צדיק נסתר, וזכותו תעמוד לעיר. כמה זמן אברהם מתפלל? יום שלם. תחנונים. על מי? היו שם הצדיקים? היו שם החסידים ואנשי מעשה? אכזרים שאין כדוגמתם, אני לא יודע מה הייתה עיר כזו מושחתת כמו סדום. תודה רבה. ומתפלל, אולי, חלילה לך, השופט כל הארץ לא יעשה משפט? אולי יש 50 צדיקים? מה אומר לו בורא עולם? אם אמצא בסדום 50 צדיקים בתוך העיר, ונסעתי לכל המקום בעבורם. אם יש שם את הצדיקים האלה, למרות ואף על פי שלעיר הזו מגיע כליה, מגיעה השמדה מוחלטת, אבל יש צדיקים, הם בזכותם יגנו על העיר, למרות שמגיע להם מה שמגיע להם. לא יעשה לעיר כלום. נסעתי לכל המקום בעבורם. אבל אין 50 צדיקים. טוב, אברהם מתחנן, אנוכי עפר ואפר, אולי יש 45? לא, אין. אולי 40? אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא יעשה בעבור 40. אם יש 40 צדיקים, נסעתי לכל המקום בעבורה. ויאמר, אל נא יחר לאדוני ואדברה, אולי מסעו שם 30? ויאמר, לא יעשה, אם עשה שם 30. אמרו המפרשים, למי אומרים אל תכעס, אל יחר? על מי שרואים שעומד לכעוס. אל תכעס, אל תכעס. ואברהם אבינו אומר, בנו של עולם, אני מבקש, אולי הפעם הזו יש 30. אומר, לא, אין 30. טוב, אולי הם עשו 20? 20 צדיקים בעיר הזו. ואומר, לא אשחית בעבור 20. יש בחור אומר לו בפה מלא, אם יהיו שם 20 צדיקים, אני מבטיח לך. ונסעתי לכל מקום באברהם, אבל אין. ביומר, פעם אחרונה, דברה אך הפעם, אולי מסעו שם 10? ויאמר, לא אשחית בעבור 10. גם אם יהיו רק 10, אני מבטיח לך, אומר בורא עולם, ונסעתי לכל המקום בעבורם בשביל 10 אלה, העיר הזו, למרות כל הפשע והרשע והאכזריות, ומגיע להם, וכל התועבות שעשו, יישארו בחיים. אבל אין. ואלך השם, כאשר כדאי לדבר אל אברהם, ואברהם שב לאל מקומו. אומר רבי לפיאן, מצווה לחזור על זה בכל שבוע ושבוע. בואו נחשוב שבאמת בעיר סדום היה 10 צדיקים. איך הוא קורא לזה? כולל סדום. היה שם באיזה פינה, לקחו 10, הביאו להם גמרא, שולחן ערוך, רמב"ם, 10, כולל סדום, כל אחד היה מקבל 101 שקל בסוף החודש, ישן, סליחה. בסוף החודש זה היה תעריף, אין להם, אתה מבין, יש להם הוצאות אחרות. ויושבים ולומדים. אז מה היה קורה? מה היה קורה? בורא עולם, בכבודו ובעצמו, אומר בפה מלא, אם יהיו שם 10,
אז אני אומר לך, אברהם אבינו, לא יקרה לעיר הזה כלום, ונסעתי לכל המקום בעבורה. נסעתי, אני ארים את העיר הזו בשבילהם, ואני אסלח בשבילהם 10 אלה. טוב, אומר הבן לפיין, נניח שהיו 10, והיו הולכים שם וחוקרים, איך אמרנו פעם? את ראש העיר. ראש העיר, איך קראו לו? אני לא יודע, אולי תדי ברקת, אני לא יודע. על כל פנים, היו שואלים אותו, אדוני, תספר לנו ותסביר לנו ותודיע לנו מדוע ומה הסיבה שהעיר שלך מתקיימת ולא נחרבת ולא יורדת אש מהשמיים ושורפת את כל העיר. מה היה אומר? תגיד לי, מה אתה סח שתרד אש מהשמיים ותשרוף לי את העיר? נראה לי שאתה טעון אשפוז באיזה מוסד. שמעת מימיך כדבר הזה שיורדת אש מהשמיים ושורפת את כל העיר, משמידה את כולם? תגיד לי, מה אתה עשה? נראה לי שאתה צריך מיד טיפול אצל איזה רופא מסוים. מה השיגעון הזה? האם היה עולה בדעת מישהו מכל אנשי המקום שם, שאותו 10 האנשים האלה הצדיקים שיושבים ועמלים בתורה, הם המגינים, הם המצילים? אף אחד לא היה חושב על זה. אבל הפסוק מעיד, הקדוש ברוך הוא אומר, אם יש 10 אנשים בעיר, צדיקים, לומדים, נסעתי לכל המקום בעבורם, עם כל הפשעים, עם כל המרדים, עם כל האכזריות השפוכה שהיה להם. רק לא היה, לכן נחרבה העיר, אבל בורא עולם מעיד אם היה 10. מפה אנו למדים מה זה כוח של בן תורה, מה זה כוח של כל אחד מאיתנו בשעה שיושב ולומד, כמה הוא אגונה מגנה ועשו למצל על כל בית ישראל. למה אני מדגיש את זה כל פעם? כי לפעמים אדם אומר, תגיד לי מה אני ומה חיי ומה תורתי, מי שומע לי, מה התפילה שלי פועלת, מה המצוות שלי עושות, מה הלימוד שלי שווה, אני מכיר את עצמי, ופתאום בא היצר מתחיל לצייר לו את כל המעשים שעשה מגלגול שעבר. אתה מבין? הכל זוכר. כל זה שקר והטעיית היצר. תורה שלנו יקרה וחביבה ורצויה בשמיים. כמובן, אם יעשה תשובה עוד יותר טוב. אבל לא יפזלזל בעצמו. הנה תראה, עיר רעה, מושחתת, אכזרית. 10 הם היו שם. מי יודע כמה אנשים היו בסדום? אני לא יודע, אולי אלפים רבבות, אולי רבבות, אבל אם היו רק 10, די ב10, שהעיר הזו תנצל. לא, אני לא אחריב את העיר. לא אשחית בעבור 10, לא אשחית בעבור 10. ללמדנו מה זה כוח של לימוד תורה של כל אחד, שאדם לא יזלזל, יגיד, אז למדתי, כן למדתי, כן באתי לשיעור, לא באתי לשיעור. הדבר הזה בנפשנו, ובפרט בימים האלה. שאומות העולם נשאו ראש, מאיימים, מפחידים, ככה וככה, השם יפר עצתם וקלקל מחשבותם, חרבם תבוא אל בליבם וקצותם תשברנה. לא עזב ולא יעזור, יש לנו אל גדול שעומד לימיננו, אבל לדעת שאנחנו בכוחנו, באפילו עיר מושחתת כזו, אם היה ב10, היו ניצלים, כל שכן וכל שכן, אם יהיה יותר ויותר ויותר. לכן שכל אחד ידע מעלת עצמו, זכות תורתו, קדושת לימודו, זה מרבה תורה, מרבה חיים. ודאי לעצמו, כמו שאתם יודעים, אנחנו אומרים. אבל כל בית ישראל נושע, נושע בכוח הלימוד. זה לימוד מוסר השכל נורא, שכך ללמד אותם רבי לפיין. תמיד אני חוזר על זה, שידעו, שדברים האלה יקבעו בליבנו. לא להגיד, טוב, כן למדתי, לא למדתי, בא לשיעור, לא באתי לשיעור, זה אין מפקמינה. לא נכון. אנחנו לא יכולים לדעת, בפרט בימים האלה. שאנחנו כל הזמן, כמו שאמרנו, מאוימים. מה הנשק שלנו? במה? הנשק שלנו בתורה, הנשק שלנו בישיבה, הנשק שלנו בכולל, נציל את הכל, נציל את הכל. זה לימוד מוסר נורא נוראות מה שלימד אותנו הרב עליו השלום. לכן להתאמץ ולהשתדל, הן בלימוד האישי, הן בחינוך הבנים לתורה המצוות מעשים טובים, הן בעזרה ללומדים, תמכין דאורייתא, שנהיה שותף, שותף ממש, כי יושב ולומד, כמו שיבה חפץ חיים בספר שמועות הלשון שער התורה, שותף ממש, וידע תורה, כמו שלמדו שם בישיבה, כמו שלמדו בכולל, ניתן חלק בזה. הלומד לא יפסיד, אבל כמו שאמרו המפרשים, אבל הוא יש לו חלק טוב. זה לא ילמד, ילמד, והוא לא ידע שום דבר, אז מה יעשה בגן עדן? שתי כוסתי, מה יעשה שם? אלא ודאי חולקים בשווה, לכן להתאמץ ולהשתדל ולהתחזק בדברים האלה. פתחנו בחסד ומסיימים בתורה. בחסד באמת יכופר עוון, וזה הנשק שלנו מנצח מתאומות העולם. צאו וראו, כמו שהביא בילקוט שמעוני, שאל הדריאנוס קיסר, איך אומה זו מתקיימת?
הקיסר הרשע הזה אכזר, שאל, מה זה בית ישראל? דורי דורות, כולם נשארים דור אחר דור, דור אחר דור. כל האומות האחרים נעלמו מן העולם. איפה אשור? איפה מצרים? כולם נתבטלו. רק אלה קיימים, מה קרה? שאל את החכמים שלו. מה ישיבו לו? אמרו, יש להם דבר המעמיד. בילקוד שמוני הביא את זה בתהילים. יש להם דבר המעמיד ודבר המקיים. כן, מעניין, מה זה? אני רוצה לדעת. אמרו, לא הישיבות, לימוד התורה, זה המעמיד. ככה, מיד הוציא גזרה. כל העוסק בתורה ידקר בחרב. למה? כיוון שהם לומדים תורה, זה ההגנה שלהם, זה ההצלה שלהם, אז אני אעקור את הדבר הזה, אסגור את הישיבות, אסגור את הכוללים, מי שילמד, אני אמית אותו בחרב, ממילא כבר אין להם את ההגנה, אין להם את ההצלה, כך הוא במדרש. לכן הוא הגזרות האלה, מה לך יוצא להרג? שקיימתי מצוות, כמו שהביא במחילתא, מלתי את בני, למדתי תורה, עשיתי סוכה, עשיתי ענת הילולה, הוציא אותם להריגה. והנה, ואף על פי כן, איפה הדריינוס? באיזה גיהנום מדלוקה? והנה בית ישראל חי וקיים. לדעת את זה שאם אנחנו ממשיכים בדרך הזו של אבותינו, ללמוד ללמד, לשמוע ולעשות ולקיים, זה הדבר המעמיד, זה החיים לבית ישראל, וזה מביא לנו את הגאולה. יהי רצון שיזכה כולנו לגאולה שלמה, לבשורות טובות, שעות ונחמות, ענן וכל ישראל.